יבוא אליי עכשיו בחור, הוא אומר, תשמע, הרב, שמעתי אותו רביק זה בסרטון, אומר, תשמע, אנשים לוקחים MD, אז יום אחד הם נמצאים בגג העולם, ויומיים שלושה אחרי זה הם בדאון. הוא אומר לך, הרב, אני כל היום בדאון. מה זה החיים, איך שאומרים, בזבל, משתדים שלא יהיו זבובים. זה החיים שלו, הוא אומר לך. אז תן לי יום אחד, אוקיי, השגתי 500 שקל, הדבקתי שורה, הכל טוב. בסדר, אז אני עכשיו 8 שעות, אני רואה כוכבים, רואה מטוסים בשמיים, רואה דבור, רואה אותו כמו הליקופטר, נהנה מהחיים. אבל אני חוזר אחרי זה לדום שהייתי לפניכם. אני יודע מה לענות תשובה לו בתור מישהו שמכיר את בורא עולם. איך אני יכול לפנות אליו מהזווית ראייה שלך, שאתה מכיר את הסטלה, אתה מכיר את המועדון, אתה מכיר את התחתית הזאת. איך אתה עונה לו? תראה, יש דרך אחת להוציא את הבן אדם הזה מהדאון, מהדאון שהוא נמצא בו כל הזמן. יש דרך אחת בעיניי, וזה ללמד וללמוד איתו ביחד כמה כיף זה לעבור מעולם השכל לעולם האמונה. עולם השכל זה עולם שתמיד מגביל אותך, אתה רואה חומה תמיד מול העיניים, אתה לא מאמין שאתה יכול לעשות דברים, הרי למה בן אדם בדאון? הוא מוכזב, הוא כועס, הוא לא מקבל דברים כמו שהוא רוצה לקבל, במילים אחרות הוא אומר לבורא עולם, אתה לא מנהיג אותי נכון, למה בן אדם מאוכזב? למה אתה מאוכזב? לא קיבלת מה שאתה רוצה, אז מה זה אומר שאתה מאוכזב? שאתה לא מאמין בדרך שבורא עולם מנהיג אותך. איך אפשר לצאת מזה? אחד כזה חייב ללמוד אמונה. כל האנשים שיש להם דיכאונות וחרדות ותסביכים וקשיים, יש כאלה פוסט טראומה מהעבר, יש כאלה עברו ילדות קשה, חס ושלום, נאנסה בחורה או whatever, לא נכנס לנעליים שלהם, לא הייתי שם. ברגע שאתה לומד אמונה, אתה עובר מעולם השכל. שרק אומר לך, אני לא יכול, לא תצליח, לא תעשה, לא תשיג, לא תהיה שלך, עבודה לא תצליח, פה לא יהיה טוב, שם לא יהיה טוב. אתה עובר לעולם האמונה, לא לעולם מדומיין של סמים, של תאוות, של יצרים, אתה עובר לעולם רגוע, לעולם שלב, לעולם שבו כולם אוהבים אותך, שאתה אוהב את כולם, שאתה אוהב את החיים, אתה בחיים לא תנסה לפגוע בעצמך.